אני אמרתי פעם למישהו, תגיד לי בן אדם, נשמה. למה אתה לא שם ציצית? שים ציצית, אכפת לך, זה מתחת הבגדים, אף אחד לא רואה. את האמת, כבוד הרב, חם לי. חם לי, לא יכול. אמרתי לו, אתה מרשה לי לדבר, נכון? אני לא אומר את זה מרואה, אני אוהב אותך. כן, אמרתי לו, אתה יודע ששקולה ציצית ככל המצוות, כל תרי"ג מצוות. הוריתם אותו ושכחתם את כל מצוות השם. אתה מבין מה השכר של זה? כן, בטח, ללא ספק, כבוד הרב ציצית. אמרתי לו, טוב, יפה. אז למה אתה לא שם? חם לי. אמרתי לו, אתה רוצה שאני אראה לך שאתה משקר? אתה עובד על עצמך? למה הרב אומר ככה? תגיד לי, בחורף שקר, אתה שם ציצית? לא, אבל חם לך, אתה בחורף שם סוודר שיהיה לך חם, שים ציצית. אמרתי לו, אני אגיד לך את האמת, אל תשקר את עצמך. אתה פשוט לא מעריך את המצווה. למה אתה אומר ככה? אמרתי לו, אני אומר, אתה אומר. אם אתה לא שם, סימן שאתה לא מעריך. אמרתי לו, אתה יודע מה, אני אשאל אותך שאלה. אתה אומר, חם לי, קר לי, דביק לי, דוקר לי. אני אשאל אותך שאלה, עוד אנחנו שמים ציצית צמר. לא מבד, כי ציצית צמר זה דורא איתה לכולי עלמא. אז אני שם ציצית צמר בקיץ, מי שמרגיש זה בגוף, זה דוקר. אבל יש שכר לפעולתך, וזה עושה רצון השם, והקדוש ברוך הוא שמח שאני הולך עם ציצית. אמרתי לו, תגיד לי, תאר לך עצמך שאתה הולך היום ברחוב. ואתה הלכת עם ציציות בחוץ, מתבדרות להם ברוח, כל הציציות עפות. ככה אתה הולך. פתאום עובר ברחוב ביל גייטס. גץ שיצא מתחת הפטיש, המשנה אומרת. אומר הגץ הזה, ומסתכל על הציציות, וואו, איזה יופי. Listen to me. הוא אומר לך, תקשיב לי טוב. אני ראיתי את הציציות וזה עשה לי כיף, לא נורמלי, אני התלהבתי מהציצית, ואני אומר, שאם אתה גם תשים ציצית כמו זה, אני נותן $1,000 לשעה. שאלתי אותו, אתה שם ציצית או חם לך? אמרתי לו, אני עליתי את התשובה במקומך. אתה תשאל אותו, מיסטר ביל, אני יכול לשים כמו הרב קוק 40 ציציות? תאמין לי, גם בקיץ לא לך חם, אתה תרגיש קר רק מהדולרים שישרשו לך ליד האוזן. תעשה חשבון, $40,000 לשעה, $40,000 לשעה, 10 שעות, $400,000, שטבח שמולד בשבוע, אני קונה קריה, לא בית. ובחודש, אתה רואה הולך ברחוב עם ציציות. לא חם לו, לא קר לו, לא כלום. עכשיו אני אשאל אותך שאלה. תגיד לי, מה שביל גייטס לא יכול לשלם לך, הוא לא יכול לשלם לך, כי שכר מצווה בעל מלא, כי הקדוש ברוך הוא משלם הרבה יותר מזה. כל העולם לא יספיק למצווה אחת. עכשיו אני שואל, אמרתי לו, למה אתה לא שם ציצית? מה אתה עונה לי עכשיו? הרב, זה נוקאוט, כבוד הרב, זה נוקאוט. זה נוקאוט. תגיד לי, מי אתה רב עם עצמך? הלו, שים ציצית.